תעשי ריסטארט, מאמי, גם לי היה את זה בבוקר. בוא, אני אוריד לך ונשחק. בוא, אבא מתעלף. כן. כן. מה אתה נובח עליי? אתה מצלם את זה עוד? לא, נכון. אני מצילה אותך? אתה מוכן לפה? בוא לפה. אמא בהיריון, אני לא נכנסת מתחת לשולחן. בוא. למה? אתה נוגח עליי. הבן אדם שמציל אותך. יש לך אבא דביל. רגע.